במה עובד אבא? יד. אבא שלי עובד מחבל. אבא עובד קטיף. אבא עובד מחבל. קטיף. מחבל. קטיף. מחבל. אבא שלי מחבל. אבא שלך מחבל, ברוך הבא. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ וחושך על בני תהום. אני נעמי דרך אגב. ואני יד. יד? לא היית, כולם קוראים לך היד, למה אתה לא מתקן אותם, דביל? אני יד מהתוכנית למעורבות חברתית. אתה נולדת ככה? אתה נולדת ככה? איך? ערבי. זה מדבק? אני אוהב אותך, תדע. תגיד לי בערבית. אני בחבק. אני בחיבקקת. نعمي يهودية. شوفكم ولد كيكة واحدة بعد فاهم؟ נעמילה, תגידי לי שאת לסבית, תגידי לי שיש לך סרטן, אבל שלא יבוא יום שתגידי לי שיש לך חבר ערבי. אני לא יכולה לשקר. אתה רוצה שאני אטפל בו? אף אחד לא צריך לדעת. כל כך מצטער. Good kill.